אז קודם כל תודה לכולם שהייתם, מקווה שנהניתם. יש איזה פידבקים, משהו שהייתם רוצים להוסיף? קודם כל המון תודה, היה נהדר. באמת תודה. תודה רבה על הכל. תודה לכם. אני אגיד משהו קטן. אנחנו נוכל לתקשר איתך בהמשך על מה שקורה פרקטית בעסק. תמיד, תמיד, אל תתבייש. כן, כי אצלי יש עכשיו איזה ווליום בעבודה, אבל זה יחזור לעניינים עוד מעט. כל אחד בקצב שלו, אבל תעשו, זה הכי חשוב. מה רציתם לשאול? לא, אני אגיד גם הרבה ערכה לך ולליאור על הקורס, על הזמן, על ההשקעה. ברור שכל שיעור פה אמור להתחיל ולהיות 3 שעות בפועל, הוא יוצא איזה 4. אמור להיות 2.5 בפרקטיקה. אני כן חושב שצריך לשמר את גם את ההקלטות, אבל גם כמי שראה את כל ההקלטות של הקורס הקודם, קיבלתי הרבה ערך בלהגיע לפה לשיעורים שהם לייב, מן הסתם זה שיחות שונות, זה מקרים שונים, ויש לא מעט, אז תודה על זה, והיה נהדר. כיף, אנחנו גם ננסה לעשות, שבוע הבא יהיה לנו מפגש, גם כל הסטודנטים, ננסות פעם בחודש ככה, לעשות איזה מפגש, לעבור על עוד קומפים, לשמר, יש גם קהילה, שימו לב, בפייסבוק יש כמעט 70 איש, תדברו, תעשו שותפויות, זה מאוד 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 חשוב, בסוף זה עסק שקשה לעשות אותו לבד, מבטיח לכם שאם כל אחד ידבר עם בן אדם, 2, 3, שכבר עשו את זה גם מהמחזורים הקודמים, תראו גם המחזורים הבאים, כשתתחילו כבר להעביר את הידע, כמה יותר קל יהיה לכם לעשות את זה. יהיה מפגש נוסף על המיסוי, מה שהיה הפעם קודמת? אנחנו נעשה עוד מפגש על המיסוי, למרות שאתה יכול להעביר אותו, אבל אנחנו נעשה מפגש על המיסוי, אני לא יודע אם שיעור הבא נעשה את זה, שיעור אחרי זה, שיעור הבא, כל מקרה אני רוצה לעשות איזה שיעור על שאלות ותשובות לכולם, קצת קומפים, כל אחד שיביא עסקאות, וננסה גם לשיעור הבא להביא יועץ מס, שהוא בצד גם האמריקאי, שתבינו קצת המיסוי האמריקאי, ולאו דווקא את המיסוי הישראלי, כי זה מה שבסופו של דבר חשוב. אבל יהיה לנו עוד מפגש בלי קשר עם יועץ מס, אני רק לא יודע אם זה יהיה שבוע הבא או שבוע אחרי זה. אני רוצה גם להגיד תודה רבה, באמת אמרנו את זה כבר כמה פעמים בעבר, אבל באמת פתחתם לנו את הראש, כאילו כל כך הרבה שנים רצינו להתעסק בנדלן, וזה באמת כל פעם, בהתחלה ששמענו על זה, ופעם ראשונה שראינו את השיעור הראשון, שני, התחלנו לראות את המסלול הקודם, הכל היה נשמע סינית, אבל לאט לאט כאילו הכל התחבר, ובאמת העזרה שאנחנו מקבלים, זה חבל על הזמן, הליווי הזה, זה אין לו מחיר באמת. אז אנחנו תודה. גם תמיד פה חברים, באמת. אני תמיד פה. תודה, כל יום, תמיד כל הלב אתה עובד, גל. נמשיך להציק לכם. אז דרך שאני תמיד פה, לוקח לפעמים קצת זמן, אבל אני תמיד עובד. אני גם אסיף וחזק את מה שערן אומר, זה באמת הנקודה הכי חשובה, כי קיימים כל כך הרבה קורסים ומנטורים ודברים, וספציפית איך שאתה מביא את הדברים וכל הנתינה הזאת, זה לא מובן מאליו בכלל. באמת, כמו שערן אמר, אין לזה מחיר, זה ככה צריך לנסח את זה, אין לזה מחיר. גם לך ליאור, תודה רבה שלנו. גב לשמוע. תודה רבה על הכל. תודה, באמת מרגש. כמה מילים חמודים, אני לא יכולה לדבר ככה, העברית שלי לא מספיק טוב, אבל... גם הצרפתית שלי לא מספיק טובה. אבל באמת שתודה, תודה רבה להכל. היה קצת הרבה קשה לי עם השפה, אבל היה לי השיעורים באונליין, לעשות הטרנסליישן, נכון בצרפתית, להבין יותר טוב, עשיתי 2 פעמים השיעורים האלו, אבל אני מרגישה שאני מבינה עוד יותר טוב יום אחרי יום, ובאמת שאני אומרת בהצלחה לכולם, שאתם עושים הרבה כסף, ואנחנו יכולים, נכון, לשאול שאלות בוואטסאפ, בפייסבוק. תמיד, קבוצה הזאת היא קבוצה לכם, גם הפייסבוק, גם הוואטסאפ, תשתמשו בזה, באמת. תודה. יש קהילה גדולה, אתם יכולים להעלות שאלות, בטח. הוא תמיד פה, וחבר'ה, באמת, הדבר היחידי שאני יכול להגיד לכם, וכולם יגיעו לתוצאות, תעשו, תשקיעו בזה, תראו את זה כעסק לכל דבר, זה באמת העסק הכי מדהים שיכול להיות,
אם תעשו פעולות, תזכרו את המשפט, money making activities, every day, money making activities, okay? תתאמו, 1% each day, to make it a better business, that's all that it takes, באמת, אבל זה לא מסובך, זה לא מדע אטום, כולם יכולים להצליח בזה. לגמרי, זה הרבה עניין של מיינדסט, לגמרי, זה מיינדסט, חלק ממה שאני מנסה להעביר, כמה שזה, זה באמת מיינדסט, זה מיינדסט. אני גם רציתי להגיד הרבה תודה, אמנם לא הייתי ויותר הייתי בזום, אבל המון תודה, ואני בטח, יהיו לו הרבה שאלות בהמשך. תראה, אני מאוד ממליץ, גם אתם חברים שהייתי עוד, בשמחה שם. אנחנו גם נגיד תודה מהצד שלנו, באמת ידע מטורף וכיף שיש קהילה כזאת גדולה וכולם נעזרים אחד בשני ויש ערך בלתי נגמר לכל מה שקורה פה. אז אנחנו ספציפית קצת היינו overwhelmed בהתחלה, אז אני מאמין שאנחנו ניכנס לזה קצת יותר, אבל באמת תודה. טוב, כל אחד בקצב שלו, אבל באמת אני באמת ממליץ, תראו את זה עוד פעם, זה הרבה מאוד מידע, באמת אנחנו כל שיעור אני גם מעריך, אבל אני פשוט מנסה תמיד, גם כל קורס אני מנסה להכניס עוד כמה דברים, גם לפי מה שקורה לי, אני מתפתח, אני מעביר את זה, ואני מנסה להכניס את כל מה שאני יודע לדבר הזה, לפעמים זה יותר מדי, אבל תראו את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי בסוף זה על הבשר שלי, זה על הטעויות שאני עשיתי. אני באמת חושב שכולם יכולים להגיע למה שאני הגעתי, למה שליאור הגיע, רק אם תעשו את הפעולות האלה, וזה לוקח קצת זמן, קצת זמן לפעולות, כל אחד בקצב שלו, אבל תעשו. אני באמת מקווה שכולם ייקחו את זה, ושלא יישאר איפשהו בעוד 5 שנים ככה מאחור, עשינו כסף, תעשו ותייצרו כסף, תייצרו ביזנס, תייצרו נכסים, תייצרו מה שנקרא wealth, generational wealth, זה לא רק לכם, זה לכם, לילדים שלכם, לנכדים שלכם, נדלן תמיד יישאר. נדלן ולעניין. גם לעניין יישאר. ודרך אגב לשיעור הבא, כאילו המפגש הבא, נכין לכם תעודות לכולם, נצל שלא עשיתי את זה עכשיו, באמת פה בישראל הכל הפוך, אבל יהיה לכם תעודות, ויהיה לכם גם סרטון סיום כזה נחמד. אין איזה מבחן גמר משהו? התעודה גמר. מה, אתה יכול לכתוב את המבחן כבר. כן, שמע, המבחן זה באמת לבוא ולעשות, כמו שגל אומר. בדיוק. יאללה חברים, שיהיה אחלה שבוע, שבוע הבא נפגש עוד פעם, נעבור על הדברים. מקווה שהיועץ מס גם יהיה איתנו שבוע הבא, תשאלו אותו שאלות, מאוד מאוד חשוב שאתם כבר מתחילים לקנות, להבין גם את הסטרקצ'ר המיסוי, וזהו, תעשו חיים ותעשו דילים. שבוע הבא זה יהיה גם ביום, שבוע הבא זה יהיה גם ברביעי? כן, אותו שעה, אותו זה, שיעור כזה של משהו כמו שעה, שעה וחצי, ככה שיהיה עוד שאלות ותשובות, מקווה שכולם יגיעו, יהיו גם חבר'ה מה... קורסים הקודמים, אני גם רוצה שהיועץ מס יגיע, כי זה חשוב. זה יהיה פתוח לכולם, זה יהיה בפייסבוק, וכל המחזורים יוזמנו. וזהו, 3:00 כל הכבוד לכם פה בישראל עם החום הזה, אני פשוט נרדם. אני משש בבוקר. הגעת לבלגן. עכשיו מה, כמה חריצות. יאללה חברים, היה כיף. תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי.